אנחנו בעצם כל הזמן מדברות על זה שיש דמיון עצום בין מה ששתינו עושות. אני מדריכת הורים לגיל הצעיר, את מדריכת הורים למתבגרים, ואנחנו פוגשות את אותם האתגרים ומשתמשות באותם הכלים בעצם, ויש איזשהו משפט שאנחנו מתייחסות אליו כל הזמן, שזה הילד שלי לא נגדי, אלא בעד עצמו. נכון. עכשיו מצד אחד המשפט הזה יכול להישמע מאוד מאוד מעצבן, כי הרבה פעמים זה מרגיש כאילו נגדי, כאילו עושה דווקא, ומצד שני כשעוצרים שנייה ומדברים על זה ומסתכלים על זה קצת יותר לעומק, כן אפשר לראות את הלא נגדי אלא בעד עצמו, איך ההתנהגות שלו באה לידי ביטוי בשני הגילאים כמובן. ואם אני אתייחס לזה למשל לילדים הצעירים, אז אנחנו רגילים שאנחנו מציבים את הגבולות ויש לנו את הלוחות זמנים, אנחנו רוצות שהכל יהיה מתוקתק, כמו שאנחנו רוצות, כמו שתכננו. באיזשהו שלב, ילד בגיל שנה והלאה, פתאום מתפתחים אצלו רצונות משל עצמו, יש לו צרכים מן הסתם שהוא מתחיל להביא אותם לידי ביטוי, ושם הוא מתחיל בעצם להתנגד לנו, להגיד את הלא, לדרוש את זה אחרת, ואז אנחנו נכנסים לאיזשהו מאבק. ואם אנחנו נסתכל על זה רגע, לא נגדי, הוא לא עושה לי דווקא, הוא לא עושה לי בכוונה, אלא הוא בעד עצמו, כי הוא כרגע רוצה להשיג משהו. הוא משתמש בכל האמצעים, כי זה מה שיש לרשותו באותו רגע, אם זה לצעוק, אם זה לפקוט, אם זה... והגישה לשם היא הרבה יותר נינוחה, כשאני יודעת שהוא לא נגדי עכשיו ולא עושה לי דווקא, אלא הוא מנסה להשיג משהו. ואם אני אענה לו על איזשהו צורך, עדיין יגיד את הלא, אבל מתייחס לצורך שלו, אז יהיה לי יותר קל לא להיכנס למאבק, אלא להיכנס להכלה ולהסבר ולתוצאה בסופו של דבר. אז ככה זה בא לידי ביטוי נניח עם הילדים הקטנים, שגם השפה שלהם היא פחות עשירה, ואצל המתבגרים זה בטוח נראה אחרת, אבל העקרונות, כאילו, איך את רואה את זה? אחרת אבל שונה אני אגיד. כן. כי בסופו של דבר זה נכון, זה בדיוק כמו שאת אומרת. אנחנו עדיין מחפשים איך אנחנו שומרים על איזשהו סדר בתוך הבית גם עם מתבגרים, אבל אנחנו שוכחים דבר אחד, שהילד הזה הקטן שהיה בגיל הרך אצלך, בשלב שלך, הוא כבר מתבגר, הוא מישהו שכבר יש לו דעות, שכבר רואה דברים אחרת, שמישהו שרוצה שרגע שיקשיבו לו, מישהו שהוא בונה בשלב הזה את הזהות, וזה לאו דווקא משהו נגדנו ההורים, אנחנו לפעמים נפגעים מזה, לפעמים אומרים יו, נתתי לו כל כך הרבה והוא לא כל כך מבין, אבל זה לא תמיד שמה, הוא פשוט בודק, הוא פשוט מנסה דברים, הוא עושה את זה בשביל להבין איפה נוח לו יותר ואיפה נוח לו פחות, איך הוא רוצה להראות את עצמו, להיראות עוד כמה שנים, הוא פשוט בודק, אין לו שום דבר נגדנו, ואנחנו לא תמיד מבינים את זה, אנחנו המון פעמים עסוקים הוא פגע בי, הוא לא עשה לי, הוא זה. עסוקים בעצמנו. בדיוק, ופחות להסתכל מי עומד מולנו. דיברת על צרכים, זה בדיוק הצרכים, גם למתבגר יש צרכים. נכון. אותם צרכים כמו לילדים בגיל הרך. אנחנו רגע צריכים להקשיב באמת מה יש להם להגיד ומה עובר להם שם בראש, כדי להבין איך אנחנו יכולים לעזור להם. זה בדיוק בעד עצמו, אני אומרת, אנחנו לא הסיפור. כמו שאת אומרת על המתבגרים, זה בדיוק זה. כי כרגע הם באיזשהו שלב, ואם אני אקח את זה לעולם שלי, אז ילד שפתאום יש לו רצונות, צריך להקשיב גם לרצונות שלו. לא חייבים להסכים אם זה לא מתאים כרגע, אבל צריך לתת מקום מגיל מאוד מאוד קטן, לתת ביטוי, לפחות לתת את ההקשבה. בסופו של דבר לנווט את זה ולשים את הגבולות ולהסביר, וכמובן, אם אפשר אז כן, לא חייב להגיד על כל דבר לא, לראות מתי כן. נכון. הרבה פעמים השינוי מתחיל כשאם ילד מבקש משהו שזה לא הכי מתאים לנו כרגע, אבל אולי זה יתאים יותר מאוחר. אז במקום להגיד לא, אי אפשר עכשיו, אפשר להגיד את זה, אם אתה רוצה, זה יתאפשר יותר מאוחר. אז זה איזושהי דרך יותר חיובית להציג לילד את הלא. זאת אומרת, אני אומרת קודם כל מה כן. אחר כך אני מתייחסת למה לא. ואז יותר קל לנו גם באוזן, אני כל הזמן לוקחת את זה גם לעולם שלנו המבוגרים, כי גם אנחנו, אם נשמע ישר לא, זה לא יהיה לנו נעים. אבל אם נשמע איך כן, זה יתקבל הרבה יותר טוב. נכון.
אני מסכימה איתך לגמרי. אני חושבת שמשהו שאמרת נכון על גבולות, אני חושבת שאנחנו בתור הורים בכלל, בין אם זה לילדים בגיל הרך ובין אם זה לילדים למתבגרים, קודם כל לעשות איזה סדר עם עצמנו, איפה הגבול שלי עובר, איפה אני מוכן להתפשר יותר ואיפה אני מוכן להתפשר פחות. אני פוגשת לא מעט הורים שכשאני שואלת אותם על הגבולות, הם לא ממש יודעים לשים את האצבע. וזאת נקודת ההתחלה. בדיוק, כי ברגע שאני כהורה, ושוב, זה לא משנה באיזה גיל הילדים שלי, אני יודע בדיוק איפה הגבול שלי, ומה אני מוכן לוותר ומה לא, יותר קל לי גם להנגיש את זה. אני המון פעמים אומרת להורים של מתבגרים שאני מלווה, תעשו רשימה של הגבולות שלכם. נכון, זה בדיוק מה שעושים גם בגיל הצעיר. מול המתבגרים, תעבירו להם, אלה הגבולות הברורים שלי. לשאול מה הגבולות שלך, תמצאו את האמצע, תדעו איפה לא חוצים את הקו, איפה כן חוצים. תלמדו איך גם ללכת אחד לקראת השני ולמצוא את האמצע. נכון. כי זה הבסיס, האלף בית בהורות זה קודם כל לדעת לדבר. נכון. לדבר בכל שלב מסוים. התקשורת הזו. היא זאת שבונה את היחסים בסופו של דבר. כי אם זה יהיה בית של צעקות, היחסים יהיו כאלה. אני לוקחת את זה מיד כאילו לסמכות ההורית שלנו, זאת הגדרה, זו הגדרה שהורים אומרים, אין לי סמכות, הוא לא סופר אותי, הוא לא יודע מה זה לקבל לא, ובאיזשהו מקום זה מערער את הסמכות ההורית, וזה נשמע גם איזשהו משהו גדול כזה, סמכות הורית. בעצם הנקודה הזאת היא נקודה כואבת, כי היא יכולה ללכת לשני כיוונים. מצד אחד, אם אני רוצה להנכיח את הסמכות שלי, ואני מוכן גם להיות נוקשה, העיקר שמה שאני אגיד זה מה שיקרה. ואני רוצה סדר, אני רוצה גבולות, אני רוצה עקביות, אני רוצה שהמילה שלי תהיה שווה משהו בעיניו. אז אני הופך להיות הורה מאוד מאוד נוקשה, שיש הרבה לא, לא תמיד, אבל הרבה פעמים זה גובל בהרבה לא, כדי לקבל את הכוח הזה, את ההכרה. ההכרה שהסמכות שלי יש לה משמעות. או ההפך, שהסמכות נתפסת בעיני הורים מסוימים כמשהו מאוד נוקשה, אז הם לא רוצים להיות כאלה, ואז הם בעצם הופכים לרקים מדי, והם מפספסים את הסמכות שלהם, כי הם לא רוצים שיהיו מריבות, מלחמות, הם רוצים שתהיה אווירה טובה, אבל סמכות הורית לא מבטלת אווירה טובה. ברגע שאתה יודע ועושה את הרשימה של הערכים שלך, הגבולות שלך, איפה אני מתחיל ואיפה אני מסתיים, אז זה לא מערער את הסמכות, זה מדייק את הסמכות שלך. כי אז אני יודעת שכשהוא לא עושה משהו מסוים, אם זה לא פוגע בגבולות שלי, זה לא אומר שהוא מזלזל בי, זה לא אומר שהסמכות שלי נפגעת, ושני המצבים, גם הנוקשה וגם הרך מדי, הם לא טובים ליחסים בסופו של דבר. ואני חושבת שהתוצאה הזאת אצל מתבגרים היא מאוד מאוד משמעותית. ברור. בגיל הצעיר זה להתוות להם את הדרך. בגיל של המתבגרים, זה, את בטח תדעי לדייק את זה יותר טוב ממני, לגמרי. אבל שם הנקודה. נכון. אנחנו באמת המון פעמים פספסים. ההורים לא מבינים, כמו שסמכות הורית נשמעת מילה קשה, גם גבולות. מאוד מפחדים לשים גבולות. הורים לא מבינים שגבול זה בעצם המקום הבטוח. נכון. במיוחד, באמת, בכל גיל זה המקום הבטוח לחזור אליו. כשיש לך מסגרת, יש לך גבול, את מרגישה בטוחה. נכון. סמכות הורית זה בדרך כלל משהו שנותנים ממקום שאנחנו מכירים, ממקום שאנחנו רוצים לתת את התמיכה הזאת. אני חושבת שבאחד השיחות שלנו, לא כרגע, אמרת שסמכות הורית זה לסמוך על מישהו. נכון. וזה כל כך נכון, זה יושב לי באמת בראש, כי צדקת. כי זה לסמוך, הילדים שלנו, מתבגרים שלנו, הילדים בגיל הרך הזה, צריכים לדעת לסמוך עלינו, ההורים, שאנחנו יודעים לתת להם את הגבולות הנכונים, את המסגרת שהם צריכים לה, כי אנחנו באים ממקום כבר עם ניסיון, אבל באמת, ההורות בשנים האחרונות המון השתנתה. ההורות שאנחנו היינו ילדים, היא כבר לא ההורות של היום. ואנחנו כהורים צריכים לדעת באמת להתגלגל איתה קצת, ולהשתנות בהתאם למה שהזמן מבקש ודורש. כן, באמת כן לשמור על הסמכות הורית, זה משהו שזה מגן עליהם, זה משהו שבונה אותם מצורה ביטחון, נותן להם המון עצמאות, וזה כל כך חשוב, במיוחד בגיל ההתבגרות, שהם מנסים לפרוס כנפיים ולעוף, ומנסים לבנות את הזהות שלהם ולהביא מי הם,
שמה גם הסמכות ההורית וגם הגבולות יושבים הרבה יותר חזק. כן. גם אם יש פחד וחשש מהורים, אני המון פעמים פוגשת אותם שהם במקום של וואי, כדאי, איך עושים את זה? מאוד נרתעים וחוששים פתאום לנסות ולהעצים את זה, דווקא מהמקום הזה, זה המקום שכן צריך לתת לזה יותר ביטוי וכן לתת לזה יותר דגש, כי הם באמת צריכים את זה בהתהוות שלהם כאדם בוגר. גם אני יכולה להגיד לך שברגע שהורים מצליחים להבין, כשאני עושה בהדרכה את הסוויץ' הזה, שסמכות זה לא דבר שלילי וגבולות זה לא דבר נוקשה, שם נופל להם האסימון וחוזר להם הביטחון בעצמם, כי כשהם מבינים שזה GPS, כמו שאני רוצה לנסוע למקום שאני לא מכירה, מן הסתם אני אשים GPS ואני אקשיב לו, אני אשים Waze, אני אקשיב לדרך. אותו דבר אצל הילדים, כשהם מבינים שהגבולות שהם יציבו, והסמכות שהם ייקחו על עצמם וינחיכו אותה בבית, זה יתווה לילדים את הדרך, כי הם תמיד ינסו לפרוץ גבולות. מגיל 0 עד שהם התחתנו, ולפעמים גם אחרי. זה לא נגמר אף פעם. הייתה לנו פעם שיחה מאוד מצחיקה על זה, אבל זה לסרטון אחר לגמרי. את יודעת, אני חייבת להגיד לך, אגב, אני לא מעט פעמים שואלת הורים למתבגרים שיושבים איתי, אני אומרת להם, בואו ננסה רגע לתאר את המתבגר שלכם היום עוד 10 שנים, נכון. עוד 20 שנה, כהורה, כסבא, כבן זוג, נכון. איך אתם רואים אותו, איך הוא נראה, מה הוא מתנהג, תחשבו איזה דברים הוא לקח ממה שנתתם לו, מהכלים, מהערכים שהוא גדל עליהם, איך אתם רואים אותו, ופתאום את רואה שמשהו נפתח, נכון. ווואי, נכון, איך הוא יהיה עוד 10 שנים, איך הוא יטפל בנו כשאנחנו נהיה מבוגרים, כן. איך אני רוצה שהוא יעשה את זה, ופתאום את רואה, כאילו הגלגלים במוח מתחילים לעבוד. ואז הכל מתחבר להם. כן, ואז שהם צריכים להיות נוכחים. בדיוק. שהם צריכים לשקף את מה שהם רוצים ללמד. הם צריכים לעשות בדיוק את אותו הדבר. כן. והגשר הזה שאנחנו עושות בהדרכה, הרבה פעמים אני נתקלת בסרטונים דווקא, או בשאלות באינסטגרם, יש לי בעיה עם הילד בן 4 שהוא כזה וכזה וכזה, על איזה טיפול רגשי אתם ממליצים? ואז הרבה אנשים שרושמים על טיפול רגשי, והרבה אנשים שרושמים על הדרכת הורים, ואנשים לא מבינים לפעמים, אני לא אגיד לא מבינים, זה לא טוב. אנשים לפעמים מתבלבלים איפה אני, ואיפה זה התפקיד שלי, החלק שלי, ואיפה הכדור עובר לילד, שצריך לטפל ולתת טיפול רגשי, לקחת אותו לכל מיני מענים כאלה ואחרים, שנותנים באלטרנטיבי ובכל מיני שיטות. אני מתייחסת להדרכת הורים ככלי הראשון. יכול להיות שילד באמת צריך כל מיני דברים רגשיים משלו, אוקיי. אני צריכה לדייק את זה קצת, זה יצא כזה מבולבל. אבל אני אומרת, הכלי הראשון להורים זה לקבל הדרכה איך לגשת לדבר, איך אני מציבה גבולות, זה בעצם החלק הראשון. הבסיס בעצם. הבסיס, כי כמו שאמרת מדייקים להורים כששואלים אותם איזה ילד אתה רוצה לפגוש, שם הם מבינים איזה גבולות הם רוצים לשים, איזה ערכים מאוד מאוד חשוב להם לשים על השולחן בבית. נכון. ואז הם מבינים, רגע, יש לי כיוון. אני יכול מכאן לצאת לאיזושהי דרך וללמוד איך להציב את הגבולות, ללמוד איך לנהל את התקשורת, ללמוד איך לעודד את הילד לעשות פעולות כאלה ואחרות. ושוב, זה בכל גיל. בכל גיל יש את הצרכים הפסיכולוגיים שהם לא נעלמים. פעם לא. ילד בכל גיל צריך להרגיש שאוהבים אותו ללא תנאי, שהוא מסוגל, שהוא יכול גם לעשות דברים לבד, שסומכים עליו. ילד שסומכים עליו, זה מפתח לו את הביטחון העצמי, ואז הוא גם פנוי, והוא רוצה להתקדם. אז הכלים הם בידיים שלנו. כי אם אני כל הזמן אעביר ביקורת על הילד שלי, איזה מוטיבציה תהיה לו לנסות, להיחשל, לנסות שוב אחרי שהוא נכשל. המוטיבציה מגיעה מהעידוד שלי, מזה שאני רואה אותו, שאני רואה את המאמץ, ולא רק את התוצאה. זה הדברים הקטנים האלה בדרך, ושוב, אני כל הזמן מסתכלת על עצמי כמתבגרת, וזה דברים שהם נותנים לך או כוח, או שהם מעכבים אותך, מחלישים אותך. וכן, כן, הילד תלוי באופן כזה או אחר, בצרכים הפסיכולוגיים שלו, בהורה שלו.
אני אגיד ויוסיף, במיוחד, גם על מה שאת אמרת עכשיו, במיוחד בגיל ההתבגרות, שמאוד חשוב לנו איך הסביבה רואה אותנו, ואיך אנשים מסתכלים עלינו, ומה החברים חושבים עלינו, כמה זה חשוב שיהיה לנו את החיבוק הזה מהבית, את התמיכה, את אנחנו פה בשבילך, לתת לו להשתחרר, אבל שתדע שאנחנו פה מאחורה, שאתה לא לבד, כמה חשובה המעטפת הזאת, וכמו שאת אומרת, זה באמת, לאורך כל ההורות שלנו, אנחנו צריכים לדעת לתת. גם אנחנו כהורים, לא מעט פעמים רוצים שיאהבו אותנו, שיסתכלו עלינו, וכמה פעמים אנחנו נעלבים מהילדים, לא משנה אם זה גיל הרך או המתבגרים, שלא אוהבים אותנו מספיק, שלא מכבדים אותנו. כן, איזה מצחיק זה להיפגע מילד בן 3. אבל זה הצורך הבסיסי, באמת, אבל זה צורך בסיסי של בן אדם. במיוחד, אז לילדים שלנו. כן, כמה פעמים את נפגשת שהילד בן 3 אמר איזה מילה או 4 וההורה נפגע. כן. את מבינה? אז במיוחד גם במתבגרים, עוד יותר, לשים שיראו אותך ושיתייחסו אליך ושיקשיבו לך, זה איזשהו צורך בסיסי של כולנו כבני אדם. אז ברור לי שאנחנו גם כהורה וגם כמדריכת הורים, שאנחנו צריכים תמיד להשתמש בדבר הזה לאורך כל ההורות שלנו, תמיד לתת להם את ההרגשה שמקשיבים להם, שרואים אותם, ששומעים אותם, שמקבלים אותם. זה מה שבאמת עוזר להם לפרוס כנפיים ולהתרומם לכל מקום שהם לא ירצו. אגב, יש משהו שלא מדברים עליו הרבה, לא שמים את זה ככה פתוח על השולחן, הערך העצמי של ההורה נפגע, ואז בהתאם גם התגובות שלו. וזה בדיוק כשאנחנו מדברים על הפרשנויות, ועל הרגש שמתעורר בנו, ואם נסתכל על זה בשני הכיוונים, בשני הכובעים של שתינו, אז הערך, בסופו של דבר, הערך העצמי שלי כאימא, הוא זה שמוביל אותי לתגובות הטובות יותר, או המעכבות יותר, התגובות שנכונות לילד, או שעדיף לעשות אותם אחרת, ואם אני אתייחס רגע לערך שלי כאימא, אז אני שוב חוזרת למקום שאני מסתכלת עליי, ואני צריכה להסתכל עליי, כי הערך שלי הוא חשוב, אבל בסופו של דבר, את הערך ואת הרגשות ואת התגובות שלי, אני לא יכולה להרבב אותם, כי אם התגובה שלי נובעת מרגש של רגשי נחיתות, מן הסתם היא תעשה נזק לשני הצדדים. זה פוגע בשני הצדדים, במיוחד עם המתבגרים, שגם אני בוגרת, גם אתה בוגר, יש איזושהי ציפייה מסוימת, שאתה לא תפגע בי, שאתה לא תפגע לי בערך, שתעריך אותי ותדע להסתכל עליי כסמכות דומיננטית, ואני כל הזמן מנסה להסתכל על הערך של ההורה, איך הוא נתפס בעיני עצמו, וההורה שבטוח בדרך שלו, וההורה שיודע שהוא עושה את הדברים בצורה נכונה, מקבל את הכלים, מקבל הדרכת הורים, משתמש גם בכלים, אז הוא יודע שהערך העצמי שלו לא נפגע אם הוא ביקש סליחה מהילד שלו או מהמתבגר שלו. נכון. כי הוא משמש דוגמה, כי הוא רוצה להשיג יחסים טובים, כי הוא רוצה שתהיה תקשורת של פינג פונג, ולא אני מדברת ואתה מסתובב. וגם אצל ילדים קטנים בגילאים הצעירים יותר נכון, שמתחילים להתבטא, שמתחילים להגיד, את לא מחליטה עליי. זה נורא מעצבן, כאילו, מה זה אני לא מחליטה עליך? אז מי פה, מה זאת אומרת? התחלפנו בתפקידים? ממש. המשפט הזה, הוא נוגע לנו, הוא דוקר אותנו. במקום הפחות נעים, כן. אם אני מסתכלת על זה כבן אדם בוגר, הוא ילד, הוא צעיר ממני, הוא לא מבין את הדברים שאני יודעת ללמד אותו. אני פשוט לוקחת כובע, ואני מבינה שאני בתפקיד המוביל. אני לא מובלת למגרש הזה של מעריך אותי, לא מעריך אותי. זה לא המגרש בכלל. אני מובילה למקום של ללמד אותך, שיכול להיות שזה מה שאתה מרגיש עכשיו, אבל בוא רגע אחד, יש דברים שאני לא מסכימה שתגיד לי, כי לאמא לא מדברים בצורה כזאת, אולי אתה רוצה לבטא כעס או התנגדות, אז יש דרכים אחרות לבטא את זה. אני אגיד לך מה כן, וזה מה שיפה במה שכן אמרת, ואני מאוד מסכימה איתך, יש המון בעיה עם הורים שלמשל באמת שהילד מגיב בצורה כזו, ושוב זה לא משנה אם זה ילד בגיל הרך או גיל ההתבגרות, כשהוא אומר זה מילה, אז אנחנו נעלבים, ואז לא, הוא פגע בי, אני לא אדבר איתו עד שהוא לא יבקש סליחה, ואני אתעלם ממנו, אנחנו עושים כאילו אחורה פני והולכים, ואנחנו לא מתייחסים אליו, ואנחנו בעצם שוכחים שלא עשינו כלום. א', כמו שאמרת, כן צריך להגיב ולהגיד,
לא מדברים ככה, זה לא מתאים לי, נעלבתי, נפגעתי, וגם למתבגר, צריך לדעת להגיד, ככה לא מדברים, אני לא אהבתי איך שפנית עליי, נפגעתי ממך, ולא להשאיר את זה ככה באוויר, ולא להגיד, טוב, הוא הולך לחדר וסגר את הדלת, אני גם לא מדברת איתו, וללכת, ולחכות שמישהו יעשה את הצעד הבא. אבל בואי נתמקד גם מתי עושים את זה, כי זה מאוד מאוד חשוב. מאוד חשוב. כי יש את האירוע עצמו, ובתור אימא, אני לא מוכנה שזה יקרה, אני רוצה עכשיו לדבר איתו, עכשיו אני אגיד לו, ואני אראה לו שככה לא מדברים אליי, אותו דבר עם צעירים, כן? לגמרי. עכשיו הוא משתתח, הוא בוכה, הוא צורח, עכשיו אני צריכה לסגור את האירוע. נכון. לסגור את האירוע, כן, אבל לא לחנך באותו הרגע. שלב, בדיוק. כי האוזניים שלו אטומות, כל הרגשות שלו מעורבבים, הכעס, הבכי, ההיסטריה, הוא רוצה להשיג משהו, אז הוא בכלל בעולם אחר. הוא לא פנוי עכשיו לשמוע אותי שככה לא מדברים לאמא. אבל כן לסגור את האירוע ולתת לו להירגע ולהגיד לו כשתירגע נדבר, אני כאן, אני מחכה לך, אני יודעת שאתה כועס, גם אני קצת כועסת, אבל שנינו נירגע ונדבר על זה אחר כך. והאחר כך הזה, זה לא מיד כשהוא יפסיק לבכות, כי עדיין אין שם הקשבה. אפשר לחכות כמה שעות, אפשר לחכות לערב בכלל. ואז להגיד, אתה זוכר מה קרה בצהריים? אני רוצה להגיד לך מה אני הרגשתי. ואז אני ממש מלמדת אותו איך זה קורה. איך מתבטאים, איך מבטאים את הרגש שלי עכשיו. אני נעלבתי קצת, הייתי מעדיפה שבמקום שתצעק עליי, תרגע ואז תגיד לי מה אתה רוצה, שזה נשמע מאוד קל כשאנחנו מסבירות את זה. בזמן האירוע, כן. אני לא יכולה לחשוב על, אבל ברגע שאני מתרגלת את זה, ואני יודעת, ואם דיברתי על הכובע שאני שמה על עצמי, אני לא יכולה שלא להתייחס לזה ברצינות, שאם אני רגע אעשה עצירה, גם אם אני צריכה לקחת כמה שניות לנשום, ולדעת שאני לא יכולה עכשיו להגיב בצורה אגרסיבית, אימפולסיבית, אני צריכה שנייה לעצור. נכון. אני צריכה לנשום ולחשוב איך אני מגיבה. אז לעשות את זה, כי זה החלק החשוב, זה המאני טיים. לגמרי, ממש. מה שיוצא לנו מהפה באותו רגע, אני לוקחת את זה לעולם של הזוגיות לצורך העניין, הכי קל לי להסביר את זה. שאם עכשיו בעלי מעצבן אותי, או אם אני מעצבנת אותו, מה זה יעזור שעכשיו שנינו נתחיל להטיח אחד בשנייה את מה שאנחנו מרגישים? הרי שנינו עכשיו נצורים בעמדתנו, וכל אחד יעלה קצת יותר גבוה, או יסתגר יותר חזק, ולא יצא מזה כלום. נכון. אבל אם יעברו כמה שעות, וכמבוגרים אנחנו גם יכולים לקחת 2-3 ימים. זה לא אומר להיות בנתק וברוגז, אבל כן לחשוב על איך אני רוצה להגיד את הדברים, כדי שהצד השני ישמע אותי. איך לתווך את זה נכון. בדיוק. ושכל אחד יבין, נכון, אני מסכימה אותו הדבר עם הילד שלי, אם אני רוצה שהוא יהיה בהקשבה, אני חייבת שהוא יהיה פנוי. אבל זה כבר מקום שאנחנו כהורים צריכים לעשות עבודה. כי ברור לך שברגע שיש את ההתפרצות הזאת, אף אחד לא חושב, רגע, אפרת אמרה לי לנשום שנייה, זה לוקח קצת זמן. הרי ברור שבאוטומט אנחנו ישר או מתנתקים ומסתגרים, או ישר מוציאים את כל מה שעולה לנו בראש ותוקפים. העבודה היא באמת אצלנו לדעת, אוקיי, היה משהו, בוא ניקח קצת הפסקה, לשני הצדדים גם להירגע, שהצד הזה יירגע, גם שהצד הזה יירגע, ואחר כך בעצם לבוא ולדבר על זה, בצורה רגועה יותר, בצורה שקטה יותר, באמת כן לחשוב בראש מה אני רוצה להגיד, אבל זה גם עבודה שלנו. נכון. כדי להגיע למקום הזה. אני המון פעמים נכנסת לסיטואציות עם הורים, למשל, שזו דוגמה מצוינת שאני תמיד אוהבת את זה, שבה האמא נכנסת הביתה וכל הבית הפוך, ולמה לא סידרת? והיא ישר מאבדת את זה, מתחילה לצרוך ולצרוך ולצרוך ולצרוך, ואז היא אומרת לי אחר כך בדיעבד, סתם צרחתי, לא יודעת למה צרחתי, אולי לא הייתי צריכה לצרוח בכלל. כן, כן. זה פשוט ראיתי וזה, פשוט לא הצלחתי לשלוט בזה כבר, ואז אני אומרת לה, איך שאת רואה את הבלגן הזה, פשוט תצאי החוצה חזרה, תעמדי מחוץ לדלת, תעשי 3 נשימות, והיא אומרת, ולהגיד לעצמך, אין לי מה לעשות, זה מה שיש. את רוצה לשמוע משהו מצחיק? אז אני יכולה להראות לך משהו, מרוב שאני מדברת את זה, ומנכיחה את זה בבית, קרה לי סיטואציה שנכנסתי הביתה, והדבר הראשון שאמרתי זה, וואי, מה זה כל הבלגן הזה? והבת שלי בחרה להגיד לי, אמא, אפשר שלום קודם? גדולה. זאת אומרת, היא העירה אותי לרגע, ואמרתי לה, וואי, צודקת, שנייה, נכון. עשיתי כזה, ממש, יצאתי החוצה, סגרתי את זה, נכנסתי, אמרתי, היי מעיין, מה העניינים? מה שלומך?
ואז המשכתי משם, זה אוקיי? מצחיק, נכון? זה מאיר אותנו, כי גם אני לא הייתי רוצה לשבת בבית, שמישהו ייכנס הביתה, לא משנה כן. מי. והדבר הראשון שהוא יעשה, זה יעביר עליי ביקורת, או יגיד, מה זה? מה זה הדבר הזה? למה ככה? למה ככה? יש עוד איזשהו משהו שאני חושבת שהוא משנה תקשורת, במיוחד אצל צעירים, אבל אני בטוחה שאת תגידי, מהצד שלך את תגידי במיוחד אצל מתבגרים, שזה מדהים. כשאני שואלת, למה עשית? למה לא פינית? למה צעקת על אחותך? למה הפרעת למורה? הלמה הזה, זה אוטומטית מייצר ביקורת אצל הצד השני, זה כבר נתן לו את ההרגשה שאני אשם. כן. לא משנה מה עשיתי. אני לא בסדר, לא משנה מה. כן. כן. אבל אם אני אשאל אותו, מה גרם לך להפריע היום בכיתה? יכול להיות שקצת השתעממת מהשיעור. כן. מה גרם לך להרים יד על אחותך? בדרך כלל אתה לא מרים ידיים. זה מכניס אותו לשאלה בעצמו. מה קרה באמת היום? או לשיתוף. תשמעי, היה כך וכך. הייתי בכיתה, המורה, אני, לא משנה מי השם. זה מייצר שיח. זה מייצר מחשבה. וזה גם גורם לצד השני להסתכל ולקחת אחריות על מה שהוא עשה. הלמה הזה, הלמה לשנות את זה למה גרם לך, זה משנה את התקשורת בצורה משמעותית. זה בחירת המילים שאנחנו עושים לגמרי. ממש. הייתה לי אימא שכל פעם הייתה נכנסת צריך וצריך וצריך, ואמרתי לה, וואי, כמה צריך? כבר לי נהיה מפחיד מצריך. כן. אמרתי לו, את צריכה לדעת לפנות אחרת. נכון. לבקש, לשאול, לא עשית כלים, אולי נעשה ביחד, איך אני יכולה לעזור לך לסיים עם זה? בצורה נעימה יותר, כמו שאתה אומר, ולא בצורה ביקורתית, שהוא כבר, טוב, אני אשם, לא משנה מה. אני כבר לא בסדר. אלא בצורה אחרת. זה הכל עניין של איך לתקשר נכון. אני חייבת להגיד לך שבאמת, אנחנו הרבה פעמים, שואלים אותנו, אני בטוחה שגם אותך, איך אנחנו משתלבות בתוך, איזה כלים אנחנו לוקחות אלינו. כן. ואני אומרת לעצמי, וואי, אתם לא מבינים איפה הייתי לפני כל הקורס הזה, ואיפה היום. כמה דברים לקחתי מאז הלימודים עד היום. נכון. כמה דברים שאנחנו אפילו, הנה, כמו שאמרת עכשיו, שאנחנו אפילו לא מבינות שאנחנו מיישמות תוך כדי. בואי, אני לא אגיד שעכשיו הכל דבש ונופת צופים, ברור שלא. זה יהיה שקר להגיד. תמיד יש את זה, אבל המון דברים שאנחנו כבר באוטומט פתאום עושות, שאנחנו באמת לא מבינות, וואי, איזה קטע, נכון. לדבר אחרת, לפנות אחרת. אני מאוד בעד שיתוף ומקום פתוח. אני חושבת ששנינו גדלנו בתקופה של ההורים מחליטים, וההורים למעלה, ואבא נקרא לאבא אם לא תעשי, כל הפחד הזה, כן, בדיוק. והיום השיח הוא אחרת. היום השיח הוא על לשתף, על לספר. המון פעמים אני נכנסת הביתה מהעבודה, והבת שלי אומרת, נו, אמא, איך היה היום? אני אומרת, שלי היה לי על הפנים של יום. והיא אומרת לי, כן, כולנו יש ימים כאלה, ופתאום את שומעת את זה מהמתבגרת שלה, ואת אומרת, וואו, כאילו, איזה שיח אחר. וגם בגילאים שלך, את יודעת, פתאום אותך שהאימא שיושבת על הספה היפה, פתאום מחבקים אותה, פתאום הם מבינים את הקושי, את העייפות שלה, פתאום הבית נהיה בית שיתופי כזה, בית פתוח יותר מבחינת רגשות, מבחינת שיח. השיתוף פעולה הזה, כן. וזה לא רק שיתוף פעולה בלעשות כלים, בלסדר את הבית, בלשטוף בפעולות לוגיסטיות. נכון. זה הערבות ההדדית. בדיוק. שאם פעם הייתי חוזרת מהעבודה, והייתי עם כאב ראש, והייתי חסרת סבלנות בגלל הכאב ראש, וכשהתחלתי לדבר את זה ולהסביר להם, מגיל מאוד מאוד צעיר, ולהגיד, תן לי 10 דקות רגע, אני תכף אתפנה אליך, כי כואב לי הראש. היו מצבים שהייתי נכנסת הביתה, ואפשר היה לראות על הפנים שלי שעבר על היום קשה, והבן שלי, שאז באותה תקופה, בגיל 6 אפילו, הוא יכל לבוא ולהגיד לי, אמא, אני רואה שאת צריכה כמה דקות לעצמך, עוד מעט נדבר. זה חמוד. אז אני מלמדת אותו לראות אותי, שזה בסוף מה שההורים רוצים שיקרה. לגמרי. איזה משפטים קבועים אנחנו שומעים? הוא לא רואה אותי, הוא לא סופר אותי, אני לא מעניינת אותו. זה משפטים, זה לא כיף להתהלך איתם בתור הורה. לא כיף. שההורה יגיד שהילד שלו לא רגיש אליו, הוא לא רואה שקשה לי. ברגע שאני אדבר את הדברים, הוא לא יכול לדעת מעצמו שעבר על היום קשה. נכון. זה כמו שמנחים את ההורים לשאול את הילד איך היה בבית ספר, והוא יגיד בסדר, ושם מסתיימת השיחה. וזה ממש עובד, כי אם אני אתחיל ואני אגיד, איך עבר עליך היום? כי אצלי היה יום קשוח. לא הספקתי לאכול ארוחת צהריים, אני ממש רעבה. זה יכול להיות שיגיד לך, אז אמא, בואי נלך לאכול משהו ביחד. נכון. זה מייצר את הפינג פונג הזה.
שהוא כיף לראות כן, את זה. כן. פתאום אנחנו, זאת אומרת, אני לא אבוא ואגזים ואומר שאנחנו באותו גובה, אבל מבחינת השיח אנחנו יכולים לשתף, לדבר, פתאום אנחנו רואים אותנו אחרת. פתאום גם לנו, אנחנו עייפים וקשה לנו, ויש לנו יום פחות טוב, ואנחנו לא מוצאים פתרונות לכל דבר ויודעים כל דבר, פתאום אנחנו קצת אנושיים אפילו, אני אגיד. אנחנו כמו שאנחנו הורים, והרבה פעמים רואים אותנו כבאמת, יש לנו תשובות לכל דבר ועושים הכל, פתאום אנחנו יורדים לקרקע. כן. גם לנו קשה, וגם אנחנו עצובים לפעמים, וגם לנו, גם אנחנו צריכים עזרה, גם אנחנו צריכים שיראו אותנו. וכשמו שאת מספרת, פתאום שמים לב אלייך, כן. זה כל כך פותח את הלב, נכון. פתאום עושה טוב, ואת אומרת לעצמך, יש משהו טוב שאני עושה. כן. ואני חושבת שאין משהו ששווה להרגשה הזאת. כן. ואני חושבת שזה אחד הדברים שאנחנו רוצות להביא הביתה. נכון. גם להורים, לגיל הרך וגם למתבגרים, להביא את המקום הזה שפתאום יראו, שיעריכו אותנו כהורים, שיסתכלו עלינו אחרת, שיהיה שיח, שיהיה כיף לנהל אותו ולדבר, שההרגשה בבית תהיה טובה וכיפית. נכון. זה כל כך חשוב, אנשים צריכים באמת להבין את זה. כן. שזה לא פשוט, וזה עבודה, וזה בסוף יש תוצאות נכון. שכולם נהנים מהם. אגב, יש עוד נושא שאני הרבה פעמים מתעכבת עליו בהדרכות, בנושא גם של תיאום ציפיות בינינו, ההורים, בין האבא לאמא. יש דברים יותר. שאני מנהלת אותם יותר בקלות, ויש דברים שבעלי עושה יותר טוב ממני. מה לעשות? אלה החיים. אבל כשיש סיטואציה שאני יודעת שאני יותר קצרה איתה, אוקיי? זה נושא שקצת יותר קשה לי איתו. אפשר בהחלט להעביר את הכדור לצד השני, וזה השיתוף פעולה בינינו. נהדר, בדיוק. לשתף אותו, היה לי היום אירוע כזה וכזה, עם אחד הילדים. הייתי רוצה שתיקח אותו לשיחה, הייתי רוצה שתיקח את זה מכאן והלאה. זה גם ההדדיות הזאת, שלא כל הנטל על צד אחד, נכון. שלא כל הקושי, כי האתגרים הם לא ייגמרו, הם לא ייפסקו. הם יכולים אבל להיראות אחרת, גם בניהול שלנו, בתגובות שלנו, מן הסתם, בעקרונות האלה שאנחנו בהדרכה מנסים להעביר להורים, אנחנו מנסות ללמד אותם איך להסתכל על הסיטואציה ולגשת אליה יותר נכון, אז במקום שהאתגר יהיה הר, הוא יהיה קצת יותר נמוך, ויש לי עם מי לחלוק את זה. השיתוף פעולה עם הבן זוג, עם בת הזוג, זה חלק משמעותי מאוד של לדעת במה אני יכול להוביל את האתגר, במה את יכולה לקחת את זה על עצמך. זה גם מאוד טוב, כי גם הילדים רואים שבעצם יש חלוקת נטל בתוך הבית. נכון. כאילו אם יש משהו דברים שאמא לא יכולה לעשות, אז אבא עוזר, וההפך. ואז הם מרגישים באמת צורך אפילו גם לקחת חלק במה אני יכול לעזור, איפה אני יכול לסייע, איפה אני יכול לקחת חלק, כי הם רואים בעצם את עבודת שיתוף הפעולה, וזה יפה, כי זה בעצם הם המראה שלנו, נרצה או לא נרצה. נכון. מה שאנחנו עושים ואיך שאנחנו נתנהג, זה יעבור אליהם. נכון. המון פעמים אנחנו נסתכל ונגיד, וואי, מאיפה למדו את זה? וזה באמת בא מהבית. ושאבא ואמא יד אחת. נכון. אי אפשר שאבא יסכים שאני אחזור מאוחר, ואמא תגיד, לא, אני לא מוכנה. אם אמא אמרה, זה מה שאמא אמרה, אני איתה. כי שנינו החלטנו ביחד באיזה שעה חוזרים הביתה. גם אם זה ילד בן 8 שהולך לחבר, וגם אם זה מתבגר שרוצה לחזור ב4 בבוקר. נכון. אותו דבר על הגבולות שהם אחידים, גם כשהולכים לאבא וגם כשהולכים לאמא. ופעם זה היה מאוד מאוד ברור מה מבקשים מאמא ומה מבקשים מאבא. זה היה מאוד ברור. שמאבא לא מבקשים, מאמא אפשר לבקש הכל. לגמרי. אני חושבת שבגלל זה גם היום בדור של ההורות של היום, יש המון משמעות. ואין מה לעשות, היום זה הורות אחרת, שני ההורים עובדים, לשני ההורים יש את המשימות שלהם, את המטלות שלהם, את הקשיים שלהם, וביחד הם צריכים לעשות את זה נכון. בגלל זה גם הדרכה שהיא עם שני ההורים, היא הרבה יותר אפקטיבית. נכון. וזה משהו שאפשר לעשות את זה אם רק אמא יכולה להגיע, או רק אבא יכול להגיע, אבל לנסות לעשות את הגשר הזה, ששני הצדדים יבינו את העקרונות ויצליחו ליישם אותם. זה מעולה, באמת יש את השיתוף פעולה גם בהדרכת הורים, זה נהדר, אני חייבת להגיד לך שבאמת זה לא הרבה פעמים קורה, יש המון פעמים מקרים שבאמת רק האמא או רק האבא, האבא לא מאמין, כן. יש המון עבודה בגלל השינוי בהורות בשנים האחרונות, יש המון הורים שבאמת קשה להם, אבל אם מצליחים להביא את שניהם ולעשות את ההליך ביחד, זה מעולה, מעולה ובאמת מבורך. נכון. אני יודעת שלכל מדריכה יש
את הנקודה הספציפית שהיא הכי חשובה לה להעביר בהדרכה שלה, כמובן שזה בהתאם למה שההורים מבקש. נכון. אבל אני תמיד מתייחסת לאוויר שנושמים אצלי בבית. אם יש אוויר של ביקורת, אם יש באוויר ניחוח של הכלה, איך הם גדלים פה? אם הם גדלים בתחרותיות, אם הם מחויבים להישגיות, אם הם יכולים להביא את עצמם, או רק מה שאבא ואמא אומרים, זה גם חלק מהעקרונות הראשונים שאני מתחילה איתם בהדרכה, אבל אני תמיד שואלת, איזה אוויר אתם רוצים שינשמו אצלכם בבית? כי האוויר הזה, אתם מייצרים אותו. ואיך שאתם תביאו הביתה את האוויר, זה בדיוק מה שהם ינשמו. נהדר, אהבתי. וזה כאילו נקודה כזאת, כי כשאומרים אווירה משפחתית, זה משהו מאוד מאוד גדול. כללי. אני עובדת על אווירה משפחתית, אבל מה זה? בפועל. איזה אוויר נושמים אצלי בבית? אם יש ביקורת, אם יש גבולות, אם יש הכלה, אם יש לילד ביטוי, או שאסור לו להגיד, מה זה אסור? אם המילה שלו לא כזאת נחשבת, אם מעודדים אותו לעצמאות, או שעושים הכל בשבילו, העיקר שהכל יתקתק. יש לנו נטייה כזאת, כאימהות, גם אבות היום, כן? כן. אבל שהכל יתקתק. לא משנה, אני אעשה. כן. אבל אחר כך, הוא לא יודע לעשות כלום. אם אני לא פה, הוא לא יעשה. נכון. זה חלק מהאוויר שאני שמה בבית. אתה מסוגל. אתה יכול לעשות את זה, אולי כרגע פחות טוב ממני, אבל אתה בהחלט מסוגל. ולקחת בחשבון, שאם ביקשתי שישטפו את הבית, הם לא יעשו את זה כמו שאני עושה, אבל הם יעשו את זה טוב בדרך שלהם, ולקבל את העזרה הזאת, ולהגיד כשאני צריכה עזרה. כי יש לי אמהות ציפייה, יש להורים ציפייה, שהם ירגישו לבד שהבית צריך ניקיון. שצריך לשטוף את הכלים או זה. שהסל כביסה מפוצץ. הם לא קמים בבוקר כמו המשימות שלנו רשומות בראש, שצריך 1, 2, 3, 4. הם לא קמים בבוקר ואומרים, נראה לי שנגמר החלב. כן, פותחים לבדוק. לא, אני הכי צהריים, לא. כן, אבל אם אני אתרגל את זה ואגיד, אתה שומע, עומד להיגמר החלב, תשים לב, אולי בדרך חזרה מבית ספר, תעבור במכולת. כאלה. אז זה כל הזמן להנכיח ולדבר, פשוט לדבר, לא צריך להגיע לרגע האמת ולהגיד, עוד פעם לא שמת לב שגמרת את כל החלב? למה לא אמרת לי? הייתי קונה. זה עיקרון מאוד מאוד חשוב. נכון, אני מסכימה. אין לאף אחד רנטגן. בדיוק. בטח לא למתבגר שכלום לא מעניין אותו עכשיו. אני לא מבינה למה הוא לא קורא את המחשבות שלי, שאני אגיע הביתה רבע והכין לי אוכל. כאילו מה, אתה כבר כל כך גדול. פשוט תבקשו, תדברו, זה בסדר לבקש. לא צריך, אני אעביר לו במחשבות שאני רעבה, או שיש כלים במדיח וצריך להוציא, והוא ידע לבד. לא, זה לא יקרה. הציפייה, רגע לנטרל את הציפייה. כן, אין. את אמרת מקודם, לא יודעת אם את השתמשת במונח הזה, או שפשוט שמעתי אותו לאחרונה הרבה, שהוא לא אפוי. המתבגר שלנו לא אפוי. הוא חיצונית נראה כמו עוגה, אבל מבפנים הכל עדיין רך. זאת אומרת שאנחנו עדיין צריכים להשקיע את הזמן חימום הזה, ובגיל ההתבגרות זה מצחיק, כי הם נראים גדולים, הם מתנהגים עם החברים, ממש כמו גדולים, אבל כשזה מגיע לבית, הם עדיין ילדים. שלנו, בדיוק. הם עדיין רוצים גם להישאר הילדים שלנו. נכון, תמיד הם ירצו. אני שומעת המון הורים באמת שאומרים, לא, הוא כבר גדול, הוא כבר יכול להסתדר לבד, זהו שלא. כמו שאת אומרת, הוא נראה גדול, והוא באמת, הוא גבוה, כל הפיזית נשתנה מהמון דברים, אבל הוא עדיין הילד שלכם, והוא עדיין, כמו שאת אומרת, בפנים לא אפוי, והוא צריך משהו, והוא צריך את התמיכה שלנו, והוא צריך שמישהו באמת יהיה שם בשבילו. נכון. ואנחנו צריכים המון פעמים להזכיר להורים את זה. זה גם משאיר אותנו רלוונטיים. בדיוק. כי יש לנו נטייה להסתכל על גיל ההתבגרות בקטע שהוא איזה, הוא כבר לא צריך אותי יותר. נכון. זה לא נכון. הוא צריך אותנו בכל גיל. תמיד, בכל שלב ושלב. כל פעם זה משהו אחר. אז זה מחזיר אותנו גם לקרבה ולביחד, ולא להתנתק כי הוא מתבגר. להיות רלוונטי גם. כן. פתאום הוא שואל אותך, הוא משתף אותך במשהו. נכון. ואז את אומרת, וואי, איזה כיף, יש לנו איזה שיח אחר. זה כבר שיח של שיתוף, של התייעצויות. כן. פתאום הוא מספר לך מה קרה, מה עובר עליו, שואל מה דעתך. מה גורם למתבגר למשל להתרחק? מה הכי בולט
אצל מתבגר שמתרחק. חוסר הקשבה, חוסר תשומת לב. אמא, יש לי משהו, טוב, עוד מעט אני אסיים. רגע, אני פה, אני זה. אז הוא מבין שכבר אין לו עם מי לדבר שם. אז הוא אומר, טוב, לא משנה, אני כבר אסתדר לבד, אני כבר אתמודד. ואז כשאני באה כבר אליו, הוא כבר לא פנוי בשבילי. נכון. הוא כבר בנה לעצמו את איך להסתדר בלי. אז הוא כבר לא שם. אבל אם אני אגיד לו, כמו שאמרת קודם, אני כרגע עסוקה, אני אסיים משהו ואני אבוא אליך, וכשאני אסיים אני אגש אליו. ובאמת תגשי. בדיוק. ואז אני אפתח את זה מחדש. כן. כי אני כן אתן לו את המקום, כי הנה זכרתי שהבטחתי ובאתי. וכן לדעת לבלות זמן איתם, וכן לדעת לתת להם את המקום הזה. כן. גם המסננת שלהם לביקורת, זה משהו הזוי. גם אצל ילדים צעירים, הם כל דבר חווים כביקורת, כי הם מאוד רוצים להצליח, ומנסים ולא בדיוק. לפעמים זה יוצא בערך, ועוד פעם מנסים ועוד פעם בערך. ואם אני מגיעה מביקורת של למה עשית עוד פעם בצורה הזאת, אתה יודע שזה לא עובד לך. אם אני אבוא ממקום לא של ביקורת, של הסבר. אוקיי, בפעם הקודמת שניסית את זה, זה לא עבד. בוא נראה משהו אחר. הסמנטיקה של המילים, נכון. זה באמת לפעמים רגע לעצור ולחשוב שנייה איך אני אומרת לו. הבחירת מילים שאת בוחרת, אז הבחירה, המילה הזאת, בחירה, היא כל כך משמעותית. בדיוק, זה המילה עם הלמה או איך. כן. באמת, כל המילים של הציווי הזה, וצריך, נכון. ואולי, וכדאי, והצורות הנעימות יותר, ולא בקטע של לזרוק עליו דברים, אלא בקטע של אני הרבה פעמים אומרת לאבות שהם יותר כאלה ישירים, הם רוצים כאן ועכשיו. כן, צריך אני אומרת, תמיד תחשוב איך היית רוצה שיפנו אליך. זה לא משנה בין כמה אתה ובין כמה הוא. תחשוב עכשיו שהמצב הפוך, ומישהו פונה אליך ואומר לך 1, 2, 3, איך היית רוצה שיגידו לך את זה? אותו הדבר הילד שלך רוצה לקבל. את היחס המכיל, המקשיב, ולא הביקורתי, ולא המטיף. לדבר, פשוט לדבר. נכון. בלי כל הרגשות האלה. כן, הרגשות שמתפרשים אצל הילדים. ילדים מפרשים דברים עקום לגמרי. נכון. יכולתי להתכוון למשהו אחד, והפרשנות שלו הייתה משהו אחר. הייתה למקום אחר, נכון. אבל צריך להתחשב בזה שהם ילדים. צריך להבין שהם לוקחים את זה למקום שלהם. אבל כן. זה באמת ילדים גם בכל גיל. זאת אומרת, אני יכולה להגיד היום משהו, וגם המתבגר יחשוב אחרת, יפרש את זה בצורה שהוא רוצה לפרש. ואז הם לוקחים את זה באמת למקום אחר. המטרה היא להיות באמת ישירים וכנים, ולהגיד הכי פשוט שיהיה לשני הצדדים להבין. אני דיברת על מה את רוצה שבאמת שיהיה בתוך המשפחה שאת מלווה. חשוב לי תמיד, אני תמיד אומרת להורים שלהם, אתם כבר גדולים מספיק. בואו נחשוב איך אנחנו רוצים באמת שהילד שלכם ייראה. איזה כלים אתם רוצים לתת לו כדי שתרגישו שבאמת עשיתם את המקסימום בשבילו. עכשיו זה השלב שלו. אנחנו פה בשביל לעזור לו לגדול ולהתבגר ולהפוך את כל השלב הזה, והמטרה שלכם זה לעזור לו. איך אתם רוצים לעזור לו בצורה הטובה ביותר? מה אתם רוצים לתת לו? וכמו שאתה אומרת... עם איזה בן אדם אתם רוצים לשתות קפה בעוד 10 שנים? בדיוק. זה, את יודעת, אני באמת חייבת להגיד, אבל המשפט הזה כל כך מקפיד אנשים. אני המון פעמים הייתי, באמת, מסתכלת על הילדים שלי, ואני אומרת, מעניין איך הם יהיו עוד 10 שנים? מה אני רוצה שהם יהיו? מה חסר לי שבא לי לתת להם עוד? ופתאום את באמת מגיעה לכל מיני מקומות שאומרת, וואלה, זה אולי אני אחדד. אמא אחת אמרה לי שזאת שאלה מרגשת. כן? כן, כי זה באמת שיש לך ילד בן 4, ואת שואלת את עצמך, את לא רואה אותו בגיל 30 פתאום. בדיוק, ואת אומרת, עם איזה ילד את רוצה לשבת לקפה בעוד 15 שנה, שהוא יהיה בן 19 בעצם. כן, זו שאלה יפה. אז את יושבת וחושבת על זה. את אומרת, באמת, מה אני רוצה שיהיה בו? מה אני רוצה שהוא ייקח מהבית? בדיוק, אתה יודע. כי בסוף הוא ייקח מה שהוא יבחר. כן, לא, ברור, אבל גם אם מתבגרים, את אומרת, אוקיי, הוא יהיה בן 30, הוא יהיה נשוי, יהיה אבא. נכון. אני אשב איתו, באמת, איזה כלים אני רוצה לראות בעוד כמה שנים קדימה. ופתאום זה פותח איזושהי ערוץ, מחשבה כזאת של, וואלה, כמו שאת אומרת, עם הקטנים, הוא בן 4 עכשיו, איך אני יכולה בכלל לראות אותו בגיל 19, זה כל כך רחוק ממני, אבל זה מעניין כן לנסות לעשות את זה. כי אז פתאום את רואה דברים שוואי, לא חשבת על זה, כי עוד קטן, יש לי זמן עד שיגיע לשם. נכון. אבל זו שאלה כל כך יפה, שבאמת כן אפשר פתאום להתחיל עם איך אתם רוצים. וואו, זו שאלה מאוד יפה. את מכירה את זה שאת יכולה לשאול אמא,
מה את רוצה שהוא ילמד? זאת אומרת, הוא לא אחראי, הוא לא כן. עצמאי, ואז את שואלת, מה הוא עושה לבד? ואז את שומעת כאילו תשובות, אני יכולה לשמוע תשובה, תראי, בבוקר אני מסדרת לו את התיק לבית ספר, כשהוא מתקלח אני מכינה לו את הבגדים. עכשיו, איך הוא ילמד אחריות? איך הוא ילמד עצמאות? אם לא יעבירו לו חלק מהתפקידים שהוא כבר יכול לעשות בכוחות עצמו. ואיזה ערך עצמי מתפתח אצלו, שבגיל 6 או 7, גם בגיל 4, אם אני עדיין לא יכול לעשות את זה ואני תלוי באמא, איזה ערך עצמי מתפתח אצלו? אנחנו כל הזמן נהנים לראות מהצד ילדים שאוכלים לבד בגיל 2 והכל על הרצפה. יש לדברים האלה מחירים, זה נכון. אבל הרווח מול המחיר צריך לבדוק מה אני מעדיף. אם אני רוצה שהוא ילמד עצמאות, אני חייב לתת לו אותה. גם במחיר של בלגן, של לוחות זמנים שמשתנים. לדעת לשחרר קצת. זה לא פוגע בגבולות. אז נערכים לדברים מלפני. עושים את הדברים בסדר הנכון. אבל אני יודעת מה חשוב. אני יודעת איפה אני שמה את הדגשים. איפה אני מתחילה להעביר אליו את האחריות. זה לשחרר קצת. נכון? זה מקום שלנו כהורים, שזה גם מאוד קשה, לא פשוט לשחרר. כי זה חייב להיות מתוקתק. כן. זה חייב לעבוד לפי הנורמות שלנו. נכון. אגב, 100% שלי, כמו שאני רואה דברים ב100% שלהם, לא בהכרח שאת תראי את זה באותה צורה. אז גם הילד, אם אני רוצה שהמערכת תהיה מסודרת בשעה 7, והוא מסדר במערכת את התיק למחר בשעה 8, לא קרה כלום. כל עוד הוא עשה את זה לפני שהוא הלך לישון, כי אלה הכללים שקבעתם בבית, זה בסדר. נכון, זה משהו שלו. העיקר שהוא עושה את זה. בדיוק. לא צריך להיות גם כל כך נוקשה. זה המקומון שבאמת צריך כן לעשות עבודה, כי זה לא משנה. קצת להרפות, קצת לשחרר. בדיוק, לא משנה, בסופו של יום, התיק מוכן, מה זה משנה אם זה היה ב7 או 8, זה המון פעמים, זה באמת אחד הדברים שאני מדברת עליהם לא מעט, במיוחד בגיל ההתבגרות, תלמדו לבחור את המלחמות שלכם. אני חושבת שזה תופס לא מעט גם בגיל הרך. בטח. תלמדו על מה להתעקש ועל מה לשחרר. אם הוא צחצח שיניים ב8 בערב במקום ב9, זה לא מקום לשיח בכלל. הוא צחצח שיניים בסוף לפני השינה. מה זה משנה אם זה דקה לפה, דקה לשם? אין טעם באמת להתעקש על הדברים האלה. תדעו לשים את הדגש ולהתעקש על הדברים היותר חשובים. על הדברים היותר משמעותיים. לא יודעת, ללכת לישון בזמן כדי לקום לבית ספר, להתקלח כל יום, אני לא יודעת, כל הורה והשטויות שלו. יש לי גם דוגמה מצחיקה. כל הורה והנקודות שלו. אבל החשוב הוא שבאמת, אם הדברים נעשים, לא להתחיל להתעקש על הדברים וסתם לגרום למריבות וכעס בבית על דברים שאין סיבה. נכון, נכון. אני המון פעמים אומרת להורים, שווה היה לריב על זה. כן. ואז אומרים, את יודעת מה? בדיעבד אולי לא. כמה פעמים אנחנו מתחרטים על מה שאנחנו אומרים, או על הגבהים שהגענו אליהם. כן, בדיוק, למה צעקתי? גם אם הייתי מדברת בשקט, אני אגיד לך מה, גם שאת צועקת זה עוד יותר, כי הוא צועק עליי בחזרה, אז השיח הוא כבר נהיה קולני פה איפשהו. נכון. ואם הייתי אומרת לו בשקט, למה לא הכנסת כלים? אז הוא גם עונה לי בשקט, את יודעת מה, צודקת, אני עכשיו יקום. נכון. במקום, לא הכנסת, רציתי. סתם. נכון. ואנחנו פעמים אומרים את עצמנו, זה היה שווה. אפרופו, מה עסקתי בזה? בהקשר שלה לבחור את המלחמות, אז נזכרתי איכשהו בסיפור אחד שאימא שסיפרה לי שיש לילד שלה 2 חליפות כדורגל שהוא הכי אוהב ללכת איתם לגן, ורק איתם הוא רוצה ללכת, וכל פעם היא מוצאת את עצמה מג'נגלת בכביסות רק על החליפות האלה. והיא משתגעת מזה, והיא לא מוכנה שהוא ילך רק עם 2 חליפות האלה, וכל הזמן זה מלחמה ומריבות. שאלתי אותה, למה זה כל כך מפריע לך 2 החליפות האלה, שהוא לא מחליף אותם? הדבר הראשון שהיא אמרה, יחשבו שאין לו בגדים. אוקיי. ואז, אוקיי, יחשבו על מי? יחשבו עלייך, כאימא. ברור. מה זה אומר? מה זה באמת אומר? הילד אוהב 2 חליפות. כל עוד אני אנהל את המאבק, הוא ירצה את 2 החליפות. הוא לא ישחרר מהם. אבל ברגע שאני קצת אשחרר מהמאבק הזה, ואני אגיד לו, אין בעיה, את זה אתה אוהב, תדע שאני צריכה גם לחבס אותם בין לבין, יכול להיות שיום אחד יהיה לך, החליפה לא תהיה מוכנה, המאבק יפחת, יכול להיות שהוא ירד מזה גם יותר מהר. נכון. יכול להיות שאם תגיד לו, בוא נלך ביחד לקנות בגדים אחרים. כל השיתוף הזה וכל לשחרר ולשחרר, יותר נכון, לשחרר
לשחרר ולבחור את המלחמה, כן, לגמרי. כי זה לא אומר עלייך כלום. נכון. גם את יודעת, בסופו של דבר זה לא שאין לו בגדים בארון. והיא יודעת שיש לו בגדים בארון. המאבק היא גם, השחרור הוא גם מבחינתה. נכון. זה שיגידו שיש לו 2 חליפות, שיגידו, את יודעת שהארון שלו מלא בגדים. נכון. אז את צריכה גם לדעת מה לשחרר במקום הזה, כי את יודעת מה יש. נכון. אז שילך, אם זה עושה לו טוב, וזה באמת מונע ממך את המריבות המיותרות האלה, שילך. זה לא, באמת, צריך לדעת איפשהו קצת לשחרר. אנחנו המון, יש לנו... כן. תפוס. כן, נכון. איזשהו, דעת, עדיין אחיזה. זה מובן מצד אחד, מאוד מאוד מובן, כי אנחנו רוצים להיות אם השנה. בשליטה, כן, אבל יש מקומות שאני מבינה שכן צריך לשלוט, נכון. ויש מקום שצריך נכון, להרפות, כי זה לא באמת לא נותן כלום, נכון? זה מתיש כבר. זה מתיש, ואז יש התפוצצויות, זה העניין. כי את סבבה, ובסוף זה יפוצץ. וזהו, ואז את מוציאה את כל הסבבות ממקודם, את יודעת, כל הסבבה ששמרת פתאום... לא סבבה בכלל. זה כבר לא סבבה. ואז את מזכירה גם דברים, שמי בכלל זוכר את זה. מחנוכה שעבר, זה, אמא שלך, דברים שכאילו, מאיפה הבאת את זה? כן. כי משהו כבר... טעון, כל כך הרבה זמן אחורה. אבל ברגע שמדברים ומשחררים מהמקומות שלה, גם לדבר, גם לא לאגור כל מיני דברים שאנחנו פחות יושבים עליהם, זה כבר ממקום אחר, וזה כבר יותר קל בהתנהלות היומיומית שלנו. נכון, לגמרי. כן, יפה. אני רוצה להגיד לך מה, כאילו, אני רוצה שנשאל אחת את השנייה, זה רגע קטע הזה, מה אנחנו הכי אוהבות בעבודה שלנו? כאילו, מה החלק המשמעותי בתפקיד שלנו בעבודה. אוקיי. אז אני למשל, החלק שאני הכי אוהבת בתהליך, זה, יש את המפגש הראשון, שבעצם זה סוג של תאום ציפיות ביני לבין ההורים, הם מספרים לי עם איזה קושי הם מגיעים, מה מעסיק אותם, מה הדבר הספציפי שכל הזמן חוזר על עצמו, שמצליח להוציא אותם מהכלים. ולאט לאט אנחנו מפרקים את זה במפגש השני והשלישי, איפה הם רוצים לשים את הדגש, ומה הכי קשה להם בסמכות שלהם, שוב, על הסמכות ההורית, אבל הרגע הזה שהם מצליחים לעשות סדר בפאזל, ולהגיד, אוקיי, אני יודע לאן אני רוצה להגיע, כי עד עכשיו היה לי סוג של בלגן בראש. אני יודע איך אני רוצה שזה ייראה, ואני גם יודע מה החלק שלי בכל הדבר הזה. ברגע שהם יודעים איפה הם צריכים לעשות את השינוי, ספציפית לילד הזה, אוקיי? כי לכל ילד יש את הדרך אליו. ברור. כל ילד הוא עולם ומלואו. כל הזמן אומרים את זה, זה לא רק סיסמה. כל ילד יש את הדרך להגיע. אז האמת מה שאני אוהבת במפגשים שלי, אני אוהבת שקודם כל ההורים מגיעים שאנחנו בסדר, הוא הבעיה, תקני אותו. קודם כל הם מתים על זה שצריך לתקן את הילד. כן. אני עפה על זה כי לא צריך לתקן את הילד, צריך לבדוק את התהליכים, מה קורה ומה. אני באמת יושבת גם עם ההורים, גם עם המתבגר. חשוב לי להבין את שני הצדדים, מה הם רוצים לשנות, מה מפריע להם. הרבה פעמים ילדים מסתכלים עליי, מה, באת לשמוע אותי, למה? בצורה כזאת היא מחשידה, למה את שומעת אותי? אמרתי, אני רוצה להקשיב מה יש לך להגיד, לא רק להם, וואי, באמת? ואז הוא פותח את כל מה שיש לו. הורים המון פעמים לא מאמינים בתהליך, מאוד קשה. לא, אנחנו גדלנו מצוין, תראי אותנו, איך יצאנו, גם הוא יסתדר, אנחנו לא צריכים את זה. אבל הם מבינים עם הזמן של, וואי, זכיתי בילד שלי מחדש, שזה מילים. זה כיף. שעושה לך טוב בלב. אני מאמנת ילדים ונוער, אז אני מביאה המון כלים מהתחום הזה. מדהים. אני משתמשת בזה המון, בעיקר באזורים של עצמאות, לשחרר. איך לתת לילד להיות עצמאי ולא לתפוס אותו. כן. המון עם אמאות, עם הנשימות האלה של לשחרר. וואו, הנשימות. כן, מאוד. אני רוצה להגיד לך שאני משתמשת לא מעט הנשימות גם אני. כן, ברור. חייבים. מי לא? אבל כיף לראות את כל התהליך עם ההתחלה שלה, לא, את לא תצליחי. כן. והשינוי הזה שלה בסוף, שפתאום אומרים לך, וואו, איזה כיף. ממש. איך, מרגישים כאילו יש לנו משפחה חדשה, כאילו, התחלנו עכשיו את המשפחה. איזה כיף. כל כך הרבה מונחים שאני בטוחה שגם את נפגשת בהם, ערכים וגבולות, כל מיני מילים שהורים בכלל לא מבינים על מה אני מדברת איתם. מסתכלת על האמא, מה זה ערכים? מסתכלת על בעלה, יש לך ערכים? הוא אומר לה, צריך שיהיה לי ערכים. גדול. מה זה ערכים בכלל? ערכים זה הבסיס למשפחה שלכם.
ופתאום את רואה את התהליך, את השינוי ממפגש למפגש. נכון. איך הם נפתחים. המתבגר הוא כמו בצל כזה, שכל פעם מורדים עוד שלב ועוד שלב, ופתאום, והאמא אומרת, וואי, לא ידעתי שזה הבן שלי, לא ידעתי כמה דברים חדשים גיליתי עליו. וואו. וזה כל כך ממלא ומעשיר, ועושה כל כך טוב. נכון. פתאום להגיד, וואי, יש לי איזה חלק בלחבר ביניהם, כמו שאת אומרת, הגשר הזה בין פה לשם, זה מדהים, זה מדהים, כל התהליכים האלה שעוברים. אני רואה הרבה פעמים את המעבר, איך ההורים מגיעים, אפילו בשפת גוף שלהם, שמגיעים מאוד מיואשים, עם הרבה תסכול, שהם מרגישים שהם ניסו כל כך הרבה דברים, והם מיואשים כבר מכל ברגע, בדיוק, הם מיואשים מהניסיונות, הם עייפים מהניסיונות, וברגע שאנחנו מתחילים מהמפגש הראשון, שהם באמת מספרים מה מפריע להם, מה קשה להם, איפה הם נתקלים בחסמים, במפגש השני והשלישי, אנחנו רגע מסתכלים עליהם כהורים, כמו שאת אומרת, על הערכים ועל מה הם רוצים, קודם כל מה הם רוצים, אחר כך, אז כבר מתחילה להיות קצת הזדקפות, כי אני רגע אני מטפח את ההורה שאני, ואז עם זה אני ניגש בכלל לילד. קודם כל קצת להרים אותו כהורה. בדיוק. במיוחד שאת אומרת שהם באים כאלה נפולים ושבורים. מיואשים, קודם כל בוא נרים אותך קצת. אבל אז מגיע הטוויסט הנוסף, כשהם מצליחים להסתכל על הילד גם בזווית אחרת, ולא רק בילד שצורח. העיניים שלהם לא רואות רק את הצעקה, את הבכי, את ההשתתחות, את המכות לאחים. הם רואים את הצורך הפסיכולוגי. כשהם מצליחים להבין צורך פסיכולוגי ומתחילים לתת לילד את הצורך הפסיכולוגי, הם לבד רואים את השינוי, ואז אני פוגשת אותם הרבה יותר בטוחים בעצמם. לגמרי. לא מיואשים, יש להם תקווה. הם מאמינים בתהליך. בדיוק, הם מאמינים בתהליך, ובסופו של דבר מאמינים בתהליך כשמתחילים לראות תוצאות. נכון. אבל גם כשזה מתחיל מתוצאות קטנות, זה השינויים הקטנים האלה שעושים להם את ההבדל, ומחזיר להם כל הזמן את הביטחון שלהם, בהורות שלהם, ובמה שהם עושים, כי בסוף כשאני הורה בטוח, ויש לי ערך בעיני עצמי, ואני מצליח גם להיות סמכותי, ומצליחה להיות ברורה וקשובה ומכילה, בסופו של דבר, זאת התקשורת ואלה היחסים. נכון, נכון. אני אומרת להם לא מעט פעמים שהתהליך הוא לא עכשיו מפה לפה. נכון. זה צעדים קטנים, זה דברים קטנים, זה שינויים קטנים שבאמת לאט לאט זה עושה משהו אחר. נכון. אנחנו לא ביום אחד נקפוץ ווואו, מחר בבוקר הוקוס פוקוס, הכל אחר. נכון. זה הדברים הקטנים האלה. זה נבנה לאט לאט. בדיוק, לאט לאט. וזה באמת עובד קודם כל עליי כהורה, ומה שאני משדר החוצה. ברגע שאני משדר, כמו שאמרת, את הביטחון בעצמי, בהורות שלי, את הביטחון בדרך שלי, בסמכות שלי, זה מקרין החוצה. בטח. ואז גם הסביבה חובה את זה, והבית משתנה בהתאם למה שאני משדר. נכון. בגלל זה אני חושבת שכן נכון אמרת, שהעבודה היא באמת קודם כל על ההורים. קודם כל להרים אותם מהמקום נכון. הזה, כי רק אז אני מצליחה באמת. הם גם לא מצליחים לראות את הדברים הטובים שהם עושים. תוך כדי הסיפור במפגש הראשון, אז הם מספרים מה הם כן עושים, והם אפילו לא מצליחים לראות שזה דברים טובים. נכון. שזה דברים שכן בונים את הילד. נכון. כי הם במקום המיואש. נכון. וזה הדרך שלנו להראות להם גם, אתם כן עושים דברים טובים. דברים הקטנים של היום יום. זה הוביל לזה, וזה הוליד את זה. זה מאוד מאוד חשוב להראות להם את האור שבהם. נכון. אני חושבת שגם חשוב מאוד להגיד להם שעצם זה שהם הגיעו והם יושבים איתך או איתי, זה כבר אומר שהם עושים משהו טוב. נכון. כי לא כל הורה יבוא ויגיד, אני צריך הדרכת הורים ויגיע. ברור. יש כאלה שאומרים וזה נשאר בגדר מחשבה. נכון. אבל עצם זה שכבר הם אצלך והם יושבים בקליניקה וכבר מתחילים איזה משהו, זה כבר אומר שהם עושים משהו טוב. כי הם הבינו שהם כבר לא יכולים וצריכים עזרה. נכון. וזה קודם כל צריך להגיד להם, אני באמת מתחילה עם כל הורה שמגיע, קודם כל, כל הכבוד שאתה פה, כי אתה מבין שאתה צריך איזה שהם כלים בנוסף, שלא הצלחת לבד ואתה רוצה עזרה. וזה קודם כל, כל הכבוד לך. המון הורים מתביישים, כשהם באים, מה, אני רואה לא טוב אם אני בא? כשלתי בהורות שלי? למה אני פה? אז אני כנראה באמת צריך עזרה. ובאמת זה עוד יותר מוריד אותם על הקשיים שכבר הם חווים בבית. אז קודם כל באמת כן להרים אותם וכן להגיד להם כל הכבוד שהגעתם ויפה מאוד, ומשם באמת מתחיל כל התהליך שיכול לעשות עבודה נהדרת.
ועוד משהו שאני רוצה להגיד, אגב, כל הדברים שמקבלים, זה לא רק התנהלות בתוך בית, זה התנהלות בעבודה. ברור. זה התנהלות בכל כך הרבה מקומות, שאנחנו נכון. אפילו לא מבינים, אם עוקפים אותי בתור, אני כבר פחות מתעצבנת, או חותכים אותי, אני פתאום כבר, את יודעת, מתחילה לראות דברים אחרת. נכון. המון כלים שאנחנו נותנות, ואני בטוחה שאת מסכימה איתי, עובדים ומשפיעים על כל מקום ביום יום שאנחנו עובדים עם בני אדם. כי אנחנו עובדות על תקשורת. בדיוק. התקשורת היא לא רק עם הילדים. נכון. היא גם עם הבן זוג שלי, ועם הבוס שלי, בכל ועם מקום. המשפחה המורחבת אפילו שלי. בקופאית בסופר, שלא נכון, יודעת מה, כל נכון. מקום. וכל הדברים הקטנים האלה, הרגע לראות ממולך, רגע להקשיב לו, רגע להבין למה הוא ככה, במקום ישר להתעצבן, זה פתאום עושה עבודה אחרת. לגמרי. וזה כל כך יפה באמת לדעת שאנחנו באמת מיישמות את זה גם ביום יום שלנו, את כל העניין התקשורת, וזה באמת דברים שעובדים. וזה הדברים הכיפים באמת לראות. כן. כזה כיף. היה לי כיף, גם לי נהניתי באמת ממש. מכל תראי, רגע.